ויניאט שלום עוס לשון, ברוכים הבאים לשיעור 16. רינה ודוד מתכננים יום ראשון בחיפה. שימו לב למילים, דיה דאל חד, יום ראשון, דיה דאל חד, קדה סמנה, כל שבוע, קדה סמנה, אנג'ונטוס, יחד, אנג'ונטוס, ואצ'ו, עבודה, אצ'ו. דיה דאל חד, קדה סמנה, אנג'ונטוס, אצ'ו. אונדה ביבטו, מדרה? אין חיפה. לויג'יטו קדה סמנה, דיה דשבת. דיה דאל חד וניינטה, טנגו אצ'ו אין חיפה. לפודמוס ויג'יטר אנג'ונטוס. אסתה אס אונה אידאה מוי בואנה. טנגו אצ'ו אסתה מדיודיה. פודמוס אסתר קוניה תודה לתאדרה. E podemos tornar a la noche. Muy bien. הקשיבו לדו-שיח שנית. ¿Onde vive tu madre? En Haifa. La visito cada semana, día de Shabbat. Día de Al-Had viniente, tengo hecho en Haifa. La podemos visitar en juntos. Esta es una idea muy buena. Tengo hecho hasta mediodía. Podemos estar con ella toda la tarde. Y podemos tornar a la noche. Muy bien. האם הבנתם אפילו מעט על מה רינה ודוד מדברים? מה רינה שואלת את דוד? ¿Onde vive tu madre? במשפט הזה אנו כבר מכירים את כל המילים. ¿Onde vive tu madre? כיצד תשאלו איפה חי אביך? ¿Onde vive tu padre? ¿Onde vive tu padre? היכן חי אחיך? ¿Onde vive tu hermano? ¿Onde vive tu hermano? היכן חיים הוריך? שימו לב שהכל במשפט הזה ברבים. היכן חיים הוריך? ¿Onde viven tus genitores? ¿Onde viven tus genitores? על פי המשפט, היכן חיה אמו של דוד? אין חיפה. אין חיפה. נכון, היא חיה בחיפה. דוד השתמש בפועל ויג'יטו. ויג'יטו. לויג'יטו קדה סמנה, דיה דשבת. לויג'יטו קדה סמנה, דיה דשבת. כפי שבוודאי ניחשתם, שם הפועל הוא ויג'יטר. ויג'יטו, ויג'יטר. כמו אבלו, אבלר. קנטו, קנטר. ויג'יטו, ויג'יטר. המשמעות של הפועל הזה, לבקר. הטו את הפועל לפי הגופים השונים. יו, ויג'יטו. טו, ויג'יטס. אל, ויג'יטה. איה, ויג'יטה. מוזוטרוס, ויג'יטמוס. ווזוטרוס, ויג'יטש. איאס, ויג'יטן. איוס, ויג'יטן. מצוין. קודם לכן אמרנו שקדה סמנה, קדה סמנה, פירושו כל שבוע. סמנה, שבוע. קדה סמנה, כל שבוע. איך תאמרו אם כן כל יום? יפה. קדה דיה. קדה דיה, קדה סמנה. את מי דוד מבקר מדי שבוע ובאיזה יום? לויג'יטו קדה סמנה, דיה דשבת. דוד מבקר את אמו ביום ראשון. המילה אמא איננה נאמרת במשפט. איזו מילה אחרת במשפט רומזת על אמא של דוד? לויג'יטו קדה סמנה, דיה דשבת. מצוין. לה. לה. לויג'יטו קדה סמנה. לה, אותה. אני מבקר אותה מדי שבוע. לויג'יטו קדה סמנה. באיזה יום הוא מבקר אותה?
נכון, בשבת. דיה דה שבת. הקשיבו למשפט הבא ואמרו, מה יש לרינה ביום ראשון הבא בחיפה? רק תזכורת קצרה לפני שנשמע את המשפט. דיה דה אלחד, יום ראשון. ויניינטה, הבא. ויניינטה. המילה אצ'ו פירושה עבודה. אצ'ו. אם כן, מה יש לרינה ביום ראשון הבא בחיפה? דיה דה אלחד ויניינטה, טנגו אצ'ו אין חיפה. דיה דה אלחד ויניינטה, טנגו אצ'ו אין חיפה. נכון, יש לה עבודה, תיינה אצ'ו. איך אומרים יום ראשון הבא? דיה דה אלחד ויניינטה. דיה דה אלחד ויניינטה. איך תאמרו שבת הבאה? דיה דה שבת ויניינטה. דיה דה שבת ויניינטה. דוד מציע לרינה. לה פודמוס ויג'יטר אין ג'ונטוס. לה פודמוס ויג'יטר אין ג'ונטוס. לה אנחנו כבר יודעים, אותה. לה, לה. דוד משתמש בפועל מעניין. פודר, פודר. המשמעות של הפועל הזה היא להיות יכול. חזרו, פודר. לפועל הזה, כמו לכל הפעלים המאוד שימושיים, יש התנהגות קצת שונה. הקשיבו לנטיית הפועל פודר. יו פואדו, טו פואדס, אל פואדה. מוזוטרוס פודמוס, ווזוטרוס פודש, איוס פואדן. רק במוזוטרוס ווזוטרוס הפועל מתנהג רגיל, כפי שהיינו מצפים ממנו. פודמוס, פודש. בכל שאר הגופים, פוד הופך לפואד. עכשיו הקשיבו וחזרו אחריי. יו פואדו. טו פואדס. אל פואדה. מוזוטרוס פודמוס. ווזוטרוס פודש. איוס פואדן. יחד עם זאת, יש מקומות שבהם דוברי הלדינו ישרו קו, וגם במוזוטרוס ווזוטרוס פוד הופך לפואד, ואז אנו מקבלים מוזוטרוס פואדמוס, ווזוטרוס פואדש, ושם הפועל הופך להיות פואדר ולא פודר. את המילה אינג'ונטוס כבר הצגתי בפניכם בתחילת השיעור. משמעות המילה יחד, אינג'ונטוס, יחד. הקשיבו לדוד. לפודמוס ויג'יטר אינג'ונטוס. אנו יכולים לבקר אותה יחד. במקום המילה לה, אמרו, אנחנו יכולים לבקר את אמא שלי יחד. זכרו להוסיף את ה-א המציינת מושא ישיר אנושי. כמו לדוגמה במשפט יו אספרו א מי ארמנו, יו אספרו א מי ארמנו. אם כן, כיצד תאמרו? אנחנו יכולים לבקר את אמא שלי יחד. פודמוס ויג'יטר א מי מדרה אינג'ונטוס. פודמוס ויג'יטר א מי מדרה אינג'ונטוס. האם רינה מקבלת את הרעיון? Esta es una idea muy buena. Esta es una idea muy buena. מהי המילה לרעיון? אידאה. אידאה. כן, רינה מקבלת את הרעיון בחפץ לב. המילה מדיאנוצ'ה פירושה יפה, חצות הלילה. מדיאנוצ'ה. מדיאנוצ'ה. נסו לנחש את משמעות המילה מדיודיה. מדיודיה. יפה, ניחשתם נכון. צהרי היום. מדיאנוצ'ה, מדיודיה. עד מתי יש לדוד עבודה? טנגו אצ'ו אסטה מדיודיה. טנגו אצ'ו אסטה מדיודיה. נכון, עד הצהריים. שימו לב להבדל. קדה סמנה, כל שבוע. קדה סמנה, כל שבוע. תודה לסמנה, כל השבוע. תודה לסמנה. קדה דיה, כל יום.
cada día. Todo el día. כל היום. Todo el día. המילה לערב היא תדרה. האם זו מילה בזכר או נקבה? יפה. לתדרה. לתדרה. מילה בנקבה. כיצד אמרו אם כן כל ערב? קדה תדרה. קדה תדרה. כיצד אמרו אני מבקר את אמא שלי כל ערב? Yo visito a mi madre cada tarde. Yo visito a mi madre cada tarde. Im cada semana kol shavua, toda la semana kol hashavua. Cada día kol yom, todo el día kol hayom. Cada tarde kol erev, keitzat omru kol ha'erev. Toda la tarde. Toda la tarde. וזה בדיוק הביטוי שבו דוד משתמש. Podemos estar con ella toda la tarde. Podemos estar con ella toda la tarde. נסו לזהות במשפט הבא את שם הפועל שפירושו לחזור. Y podemos tornar a la noche. Y podemos tornar a la noche. Tornar, לחזור, tornar. בואו נתה יחד את הפועל החדש הזה, tornar. Yo, yo torno, tú, tú tornas, ella, ella torna, vosotros, vosotros tornamos, vosotros, vosotros tornas, ellas, ellas tornan. מצוין. מתי רינה מציעה לחזור? Y podemos tornar a la noche. Y podemos tornar a la noche. נכון, בלילה. האזינו כעת לדו-שיח כשאתם מבינים אותו היטב. ¿Dónde vive tu madre? En Haifa, la visito cada semana, día de Shabbat. Día de Al-Had, viniente, tengo hecho en Haifa. La podemos visitar en juntos. Esta es una idea muy buena. Tengo hecho hasta mediodía. Podemos estar con ella toda la tarde. Y podemos tornar a la noche. Muy bien. עד כאן, ויני, echaremos la shon, שיעור 16.